היי לכולם, כאן בר מבמה מעצימה, ואני כאן עם טריאנה, אימא של גבריאל. לפני 3 שבועות הכרתי אותה, היא עדיין באמצע תהליך, וככה צערנו את הכל כדי לשתף גם אתכם. תספרי קצת למי שצופה בנו, מה הוביל אותך לטיפול רגשי עם גבריאל? לילד שלי, יש לו כאילו בעיה של ביטחון עצמי, וגם קצת עיכוב ללימודים וכל מיני דברים, וגם לדיבור שלו. חיפשתי באינטרנט עם מישהו שיכול לעזור לי. והגעת בעצם בעיקר כדי לתת כלים לגבריאל להתמודד גם עם העיכוב השפתי, כן. וגם כמובן עם הביטחון עצמי. איך זה בא אצלו לידי ביטוי הביטחון העצמי? יש לו אחות, ואני רואה איך היא התמודדת עם החברים, mm-hmm. ואיך הוא מתמודד. אני רוצה שהוא אצליח ושהוא ידע להתמודד עם החברה ועם האנשים. השינוי זה אמיתי, וזה נחמד, ויש הגשה כאילו ש... כן, ברגע שאתה רואה את התוצאה, כאילו נגמר את הבעיה ופתאום אני יכולה לשבת ו... להיות בנחת. בדיוק. כשאנחנו בתוך התהליך אנחנו חייבים לשאוב את ההצלחות הקטנות האלה להמשך. אתם פותחים את הכל אבל לא נעוד בעיה שיש לנו בעיניים, אומרים, זה זה. אתם לא תעשו את זה, זה מה שיקרה. וכאילו... הכל עלינו, זה נגמר הסיפור. חשוב לומר באמת שבסוף גבריאל נמצא גם בתוך קבוצה. שבתוך הקבוצה הוא באמת רוכש את הכלים באותה השפה שאת משתמשת בתוך הבית. בואי תספרי קצת על השינוי של גבריאל ב3 שבועות האלה. זהו, הפעם הראשונה שהוא בא, הוא התבייש, לא רצה להיכנס. הפעם האחרונה שהייתי פה ביום שני שעבר, פתאום אני רואה שהוא מדבר, ואני רק שומעת אותו, אני... מה זה? זה ילד שלי? פתאום מדבר? הייתי באמצע שיחה עם אנשים, אני... רגע. הבן שלי מדבר שם לפנים. כן. יש לך איזה טיפ להורים ככה שצופים בנו, מתלבטים, לא יודעים, חוששים, למה צריך הדרכת הורים, למה צריך טיפול רגשי ביחד עם הדרכת הורים. אדם צריך גם לפתוח את עצמנו. זה נוגע המון בנו גם כהורים, נכון. בקטע של הרגישות. איפה זה פוגש אותנו. בדיוק, גם זה, אתה גם לומד. ובסוף אתה גם מחדד את עצמך, וזה כיף. עוד יהיו קשיים. ובתוך הקשיים האלה כבר לך יש את הכלים. ואנחנו רק בתחילת הדרך, אמצע הדרך. אם גם אתם רוצים להיות מרוצים, לשבת כאן ולספר את סיפור ההצלחה שלכם, או רק לכתוב לי אותו, זה גם בסדר. אני חושבת שזה חובה לכל בית, ואני יודעת לתת לכם אותו. אז תלחצו למטה על הכפתור, אני אפגוש אתכם, ונתאים ביחד את הטיפול המדויק לכם ולילד שלכם, לגרסה טובה יותר של עצמכם. נשיקות. ביי ביי. טריאנה, תודה שבאת אלינו. איזה כיף לנו.